הלו, משטרה? בואו מהר, אני ראיתי אבם. כן, בסדר. הנה. אוקיי, אתה קראת לנו? כן, כן, אדוני. מה קרה? מה? מה קרה? הוא טס מעלי ככה, זה אבם. טוב, טוב, פנה את השטח, פנה את השטח. אבל אני, הוא טס ככה. אתה רוצה להיכנס ל-48 שעות, פנה את השטח, העניין בטיפול. נו. הופה! בוא לפה. אתה הנהג של האבם? שלום, באתי לדבר, שלום. באתי עליך, יש לך רישיון נהיגה לאבם? תן לי בבקשה רישיון. יש לך ביטוח בתוקף? תן לי בבקשה ביטוח. בעלות, קטן בעלות, יש לך על האבם הזה? מי זה שושנה X3? אמא שלי. האמא שלך, יענו, האבם לא שלך. לא. יש טסט? מה זה טסט? מה זאת אומרת מה זה טסט? יש טסט או אין טסט? מה זה טסט? יש טסט או אין טסט? אל תתחכם, יש טסט? מה זה טסט? טוב, נראה לי אחרי 48 שעות באבו כביר דבר אחרת. בוא. אני אחזור לכאן בעוד 1,000 שנים, כשאנשים עם הבגדים הכחולים יהיו יותר אינטליגנטים. צפיתם זה אתה בקטע משעשע. היה בו עם זאת פרט אחד לא הגיוני. האם גיליתם מהו הפרט? בואו נצפה שוב בקטע הלא הגיוני. הלו, משטרה? בואו מהר, אני ראיתי אבם. כן, בסדר. חדי העין שביניכם הבחינו בוודאי שידו של העורך התערבה והוציאה החוצה משהו. מה? בואו נראה את הקטע המקורי הלא ערוך. הלו, משטרה? בואו מהר, אני ראיתי אבם. בסדר, אני לא אזוז מכאן, בסדר. אבל בלי איומים. עוד מאיימים עליי. טוב, מה קרה? אתה הזמנת אותנו? כן. מה התרחיש? מה קרה? כן, יום שלם הועלם בחיתוך אחד. בפעם הבאה, שימו לב כאשר אתם רואים חיתוכים בעריכה. למשל, אפילו המשפט הזה שאמרתי עכשיו, שימו לב מה קרה באמת. כן, יום שלם הועלם בחיתוך אחד. בפעם הבאה, שימו לב כאשר אתם רואים מה את נכנסת לי עם קפה באמצע שאני מצלם. את עובדת איתנו כבר חודשיים, לא שמת לב לעניין הזה? בוא נתחיל עוד פעם. ואתם שימו לב. ואתם שימו לב בפעם הבאה כאשר אתם רואים חיתוכים בעריכה. תמיד הייתי הכבשה השחורה.